בעוד 20 יום ייפתחו הדלתות של מתחם האימונים, ואז נדע מי הצליחו לעבור את האודישנים ולהיכנס לפרויקט. מי הם יהיו? עכשיו אנחנו בשלב השני, וזה הרבה יותר קשה, כי יש אנשים יותר טובים ויותר פוקוס על כל אחד. כל דבר שהוא לא נכון, אז מהירים ויעירו, או שזה יוביל אותך לבחוץ. השישייה הבאה מוזמנת לבמה. עכשיו אני בלחץ היסטרי, יותר מהפעם הקודמת, הרבה יותר מהפעם הקודמת. לא הרגשתי ככה בחיים שלי. כשעליתי לבמה וראיתי את האורות, זה לאו דווקא עשה לי דפיקות לב של לחץ, זה עשה לי דפיקות לב של, אוקיי, אני פה, זה הזמן שלי לבוא ולתת את מה שיש לי, וזה הרגיש מקום בטוח. היי! מה העניינים? מה נשמע? אנחנו בסדר, ואתם? בואו נזכר לרגע באודישן הקודם שלכם. שלח לי מלאך שאותי ואותך הוא לא ייקח. שובי אל ביתי, תשובי להביט בעיניי. ערב שוב יורד וכבר נהיה מאוחר. I remember when I lost my mind. When it's something so pleasant about that place. I lied in a beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. So lights up the world on fire. We can burn brighter than the sun. Oh, oh. On, oh, אוקיי, חברים, תכירו את פאנל הפרויקטורים המורחב שלנו. את ריף המהממת ומיצי ההורסת אתם כבר מכירים. הצטרפו אלינו היום שני אנשים חדשים לצוות הפרויקטורים, הקוריאוגרף הצעיר והעולה והמוכשר, אריאל מקובר. ומהצד הזה של השולחן יש את אחד המפיקים המוזיקליים הכי מוצלחים שעובד עם הגדולים ביותר. הוא הולך להיות המפיק המוזיקלי שלנו בפרויקט, הנרי. במשימה הבאה קיבלתם שיר שהתבקשתם להתכונן עליו, ואנחנו מאוד מקווים שעשיתם את זה. אבל הפעם אנחנו נבחן אתכם לא רק על שירה, אלא גם על ריקוד. אנחנו ניתן לכם כמה דקות להתאמן על הקוריאוגרפיה של אריאל. היום אנחנו בוחנים פה הרבה יותר לעומק, הרבה יותר פרמטרים, והמכלול הוא דבר נורא נורא חשוב. תהיו טובים. בהצלחה. בהצלחה. אני אומר, עכשיו סף הריגוש שהיה כזה סבבה, אז עכשיו אני כבר אסף שלוש שניה אילפון. אוקיי, שלום. שלום. אני אריאל. אוקיי, נעים מאוד. הגענו לחלק של הקוריאוגרפיה, אוקיי? חשוב מאוד שרק לא תהיו בלחץ, כי אז לא תתפסו כלום, כן? Loosen up. והכל יהיה בסדר. בריקוד אני מאוד מאוד בטוחה בעצמי. 1, 2, 3, 4. קוריאוגרפיה עצמה, אוקיי? פוש 1, 2, 3, 4, 5, 6, hold 7, 8, אוקיי? אז זה בום, בום, בום. וימין, where you think you going, baby, 1, hold. I just met you, boom, boom, and this is crazy. הקשר שלי ושל ריקודים זה כמו הקשר של קופים ופילים, אין קשר. בום, so call me maybe. אנשים צריכים להבין שאנשים גבוהים כשהם זזים, זה נראה לא טוב, זה נראה שער מגושם. אני יודע שזה קשה לרקוד ולשיר.
אתה בחוץ. לא, כי קשה של הבריקות וזה, אבל נעשה את המאמץ. זה קשה. זה החזרות, עכשיו זה חזרה. עכשיו אתה עולה לפני השופטים. תזיע קצת. אל תוותר לעצמך. אמרתי, יאללה, ניתן את זה עד הסוף. כן, לי יש מה שאין לאף אחד. החיוך. עוד פעם, בלי לחץ, מהתחלה. 6, 7, 8, and פום. טון, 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 טון. גם הריקוד והתנועה ולזכור את הצעדים, וגם השירה שאני אומר לעצמי בראש, טוב, אני צריך להוכיח להם שאני יודע לשיר, כי באודישן הקודם די פישלתי עם זה. ובנוסף להכל, הפחד שלי של איך אני נראה, כי זה כל כך לא אני, לעשות כל התנועות האלה וכל הריקודים האלה. וזה כל כך הטריד אותי בראש כל הדברים האלה, שפשוט איבדתי את זה באיזשהו מקום. Ba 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 ba, where you think you going, baby one, hey. לי המקום הזה מאוד מאוד נוח, כי אני 4 שנים למדתי בבית ספר למחזות זמר בחולון. אנחנו למדנו את כל הטכניקה הזאת של לרקוד ולשיר ולשחק, אמנם היו לנו על זה קצת יותר חזרות, ומבסוטת מעצמי. Call me maybe, boom, boom, stop, boom, boom, stop. הרגשתי די חשוף, כי אנחנו רוקדים, ואני אוהב לרקוד, אבל אני לא רוקד כבר שנים. והשילוב של זה הוא יוצר עדיין חוסר נעימות, כמה שכיף, ובאמת כיף היה. קצת חוסר ביטחון. פאפ, פאפ. בואו נראה אתכם. טוב, חברים, חזרנו אליכם. שלב החזרות נגמר, ועכשיו זה הזמן לעשות את זה, מה שנקרא. הכי טוב שאתם יכולים, בהצלחה. תודה. תודה. Blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me, baby. It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me, baby. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me, baby. It's hard to look right. תודה רבה. תודה חברים. מה שהולך לקרות עכשיו זה שאנחנו נצא להתייעצות קלה. זה אומר שאנחנו נשאר במקומות שלנו ואתם תצאו. תודה. תודה רבה. אוקיי, פרויקטורים יקרים, זה הזמן להתחיל לדבר פרטני על האנשים שראיתם כאן, חלקכם היום לראשונה. אנחנו נתחיל מריי קשתי. אין בו כלום. שמוות, שממה. כאילו, הכל ניסיונות די כושלים להיות משהו שהוא לעולם לא יוכל להיות. יש מישהו שחושב אחרת? באמת, הוא שר ממש טוב עדיין. הוא שר ממש טוב, כמו באודישן הראשון, הוא שר מעולה, אבל כבר בעמידה שלו ראו את החוסר... השאלה אם הוא יכול להתאים... לדבר הזה שאנחנו מנסים לייצר. אנחנו ממשיכים עם דור. חמוד נורא, מלחיץ אותי זה שהוא נלחץ בטירוף. Okay, you can't be so nervous on a stage, whether you know the moves or not, you should know the moves. עשיתי כאן משהו שהוא לא מסובך מדי. זה יחסית היה קל. מה? זה היה קל מאוד. אני בחיים לא הייתי זוכרת את כל זה. בואי, אני אתנו לי לרקוד חופשי, אני לא יכולה לדעת. אם כבר קפצת, את ממש נלחמת עליו. נכון, נכון. שהוא סיפק את הסחורה מבחינתך. אני רואה בו משהו, אבל זה נכון שעכשיו באודישן הזה ראו שהוא לא מתאים ללהקה. אולי הוא נגן יותר, זמר זה משהו שהוא עוד קצת רחוק ממנו, יש לו המון עבודה כדי להגיע לשם. אז נמשיך לעדי. אני חושב שיש לה הכל טוב, אבל היא מאוד מאוד חסכת ביטחון. על חורגף אני מדבר בכלל, זה כאילו הכל לא מתקשר עם הגוף. תקשיבו, כולם כבר אחרי השלב של השירה, לכולם, בוא נגדיר את זה ככה, יש קול טוב. עכשיו העברנו אותם לאריאל, הם צריכים להופיע. יש כאלה שמאוד בלטו לי, עדי נעלמה לי. בגמרי. היא לא מהחומר שקורץ כדי לעמוד על במה, אני מצטערת. לא, יש מלא אנשים עם קולות טובים שלא יכולים לעמוד על במה. בוא נעבור הלאה לאוריאן.
ריף? אוריאן, באודישן הראשון, דווקא פחות התרשמתי ממנה, ועכשיו יצא ממנה איזשהו חן שממש אהבתי. אני חושבת שזה דווקא ממש תרם לאודישן הזה. לראות אותה בתנועה, פתאום כל החן יצא, והיא מקסימה. אריאל? לגמרי, אני כאילו רואה את כולם, גם הנרי, first time. והיא בלטה לגמרי, הייתה שם כל הזמן חיכה, עיניים שלה היו עלינו. טוב, אז בואו נדבר על ענבר שככה. טוב, אני מבחינתי, ענבר היא הדבר פה. אז זהו. מבחינת השישייה הזאת, קול, נוכחות, יודעת לזוז. עשתה גם ביווקים ברגעים מסוימים, קול בן. היא קצת טיפה טיפה היסטרית, יכול להיות שזה בגלל שזה אודישן. אם היא תהיה יותר קול, אז זה יעבוד הרבה הרבה יותר טוב. אוקיי, חברים, נראה לי שאנחנו די, הדיון הזה הביא אותנו למקומות שווים, אנחנו מסכימים על הכל, בואו נחזיר אותם. חברים, הפרויקטורים שלצידי הצביעו והחליטו. אנחנו אחרי דיון שבו לקחנו בחשבון את כל מה שראינו מכם בשני האודישנים שביצעתם, והנה התוצאות. ריי ודור, קחו בבקשה צעד אחד קדימה. ריי, יש לך המון חן, ואתה אפילו שר טוב. אבל בלהקה אנחנו מחפשים אנשים שגם יודעים לזוז. ולכן, ריי, לצערי הרב, אתה לא ממשיך איתנו בפרויקט, אבל תודה רבה שבאת, וכל הכבוד על הניסיון. אני חוזר הביתה. תודה, תמשיך. דור, אני לא אמתח אותך הרבה, אני אגיד לך שלצערי גם אתה לא ממשיך איתנו בפרויקט. וגם לך, תודה רבה שבאת. תמשיכו לעבוד ולהתפתח. אני מכבד לגמרי ואומר, אם הם חושבים שאני לא מתאים, אז מי אני שיגיד אחרת? ואני גם חושב כמוהם בסופו של דבר, אני חושב שאני מתאים לדברים אחרים. בנות יקרות, לצערנו ולצערכן, יש מקום רק לשתיים. שתיים מבין השלוש. אתה עומד מול השופטים, ואתה ממש מקווה מאוד לכן, ואתה אומר, וואלה, אולי יכול להיות שעשיתי משהו שלא שמתי לב, ואולי פישלתי ולא שמתי לב לזה, וזה... וואו. לצערי לא תמשיך איתנו בפרויקט. עדי, תודה רבה לך. תודה רבה. תמשיכי לעבוד קשה. אוריאן, ענבר, אתם ממשיכות איתנו לשלב הבא, פחות. הרגשה נהדרת ומקלה, וחוויה ענקית בעיקר, בעיקר באמת. אוקיי, נעבור לניב. מהשנייה הראשונה היה ברור שיש כאן איזשהו סיכוי להבטחה. רצינו מאוד לראות מה יהיה היום, ואיך תסתדר עם כל החבילה, מה שנקרא. ומסתבר שהסתדרת עם זה יפה מאוד. אתה ממשיך גם לשלב הבא בפרויקט. For you, forever till the end of time. From now on only you and I. We're going up, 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 up. ממש למעלה, ממש. אולי הלילה נבעה. סתם ירקות ונשחק, נשתולל עד הבוקר. אודישן זה תמיד מלחיץ. יש הרגשה כזאת שהרף עלה ושיש חבר'ה מוכשרים והם ממש טובים. ככל שאני מתקרב בזמן האודישן, חשוב לי כן לעבור אותו. הפרויקטורים נתנו לי להחליט אם כן להיכנס ללהקה או לא להיכנס ללהקה. מבחינה קולית הם אמרו שאני מאוד טובה, אבל מבחינה של הריקודים הם לא חושבים שאני אשתלב ממש. ואני יודעת שאני אוכיח להם שאני יודעת לרקוד. ואני כן רואה את עצמי בתוך הלהקה. אני מאמין בעצמי ואני יודע מה אני שווה, ככה שללחץ לא יועיל לשום דבר. אני פשוט צריך, מה שנקרא, לעשות את הקטע שלי בצורה הטובה ביותר, והם יחליטו אם זה מספיק טוב. שלום וערב טוב, חברים. ערב טוב. ערב טוב. ברוכים הבאים. לפרויקט המכשפה מבלר. אוי, גאונים, איפה הבאת את זה? היא מכשפה בעצמה, אז אתה יודע. אנחנו שוב שמחים לראות אתכם. בואו נזכר ביחד באודישן שהביא אתכם לכאן. זה יבוא, אתה תראה. הידיים הקפוצות יתארחו, ועל
הלב השומר לא להיפגע אי פעם. שלח לי מלאך שיקח, שיקח אותי ללב שאוהב. רימו שיר, אשא עיניי אל הרים במרחקים. ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע. Sometimes it hurts instead. If I were a boy, I think I could understand. וואו, זה צמרמורת יש לי, אלוהים. אני בוכה. מה שהולך לקרות עכשיו, זה שעל השיר שעליו התכוננתם, אריאל ילמד אתכם קצת קוריאוגרפיה, ואנחנו ננסה לייצר פה נאמבר אמיתי של להקת פופ אמיתית שיודעת לשיר, אבל לא פחות מזה לרקוד. שמעתי שיש את הקטע של הריקוד, ואמרתי, וואי, עכשיו ריקוד וזה עניינים, זה קצת קשה לי. אני בחיים לא רקדתי, אני לא רוקד ביום יום. אני לא רקדן, אבל אני שנה וחצי בצוותי בידור ואני רוקד. אז יאללה, בוא נשרוף את הממה, בוא נראה למשה פרץ איך עושים, אולי הלילה. קח צעד לשם, תהיו ברווחים, אוקיי? יס. אוקיי? אז so just go. בום, בום, דאון, דאון, בום, בום. Down, down. Okay? Yeah, mean. Again, mamash. Pop, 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 pop. אוקיי? אני רקדנית, ויש כאלה שאולי טיפה זה יסבך להם קצת את החשיבה, אבל זה בא לי טוב. זה הוסיף לי וזה נתן לי יותר ביטחון. כי ריקוד זה משהו שאני טובה בו. בום, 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 בום. כן, אז שוב, סיקס, אולי הימין. לא יכולתי לזכור את הצעדים. הפוקוס ברח. סתם לרקוד ונצחק. הייתי צריכה גם לשיר, גם לרקוד. אף פעם לא שרתי ורקדתי ביחד. זה היה פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה. אולי הלילה אני ועד. דה נה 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 נה. שנייה, שנייה. אוקיי. אולי הלילה אני ואת, בום, דה נה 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 נה, בום. לא קשורה לריקוד, לא רוצה להיות קשורה לריקוד. זה לא כאילו משהו שמעניין אותי, וזה לא היה קשה. פשוט כאילו, אני לא כל כך טובה בזה. מודה. אולי הלילה אני ואת, סתם לרקוד ונשחק, תנונן על הבוקר. אולי הבום, בום, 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 בום. זה יותר הבושה. מהמפחיד, כאילו, את באה ורואים אותך ואת לא במתווך, ואני מפחד שזה יהרוס לי. בום. סתם נרקוד ונצחק. סתם, אני שונאת שדברים לא הולכים כמו שאני רוצה. אני לא אצליח מהכל. אוקיי, לפני תחילת הפזמון? כן. אני צריכה רגע את מורה לשיחה. בסדר? כן. כן, כי את נראית לי קצת... עייפה. עייפה, אין ספק, אבל מאוד כבויה. את פשוט קצת סגורה וקצת... כן. אני גם כאילו לא רגדנית. לא... זה הכי מחמיא שלקחה אותי לשיחה, כי זה אומר שהיא אכפת לה ושהיא רואה שיש פוטנציאל. אם לא, אז היא פשוט הייתה אומרת, טוב, ניקס. אני רוצה שתרגיש קצת יותר בטוחה בעצמך. ושלא, שזה לא סחוב אותך למטה, או... שלא תבכי. אני הרגשתי שמיכל נלחמת עליי. כאילו, זה גם נתן לי כזה את הדרייב להמשיך ולהוכיח לה שאני כן יכולה. בהצלחה. חברים וחברות, התאמצתם, ניסיתם, השתדלתם. בואו נראה מה התוצאה. אולי הלילה אני ואת, סתם נרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. אולי הלילה אני ואת, רק אני ואת, סתם אני ואת.
בשעה שכולם ישנים, אז יהיה להבין מה קורה לי הלילה. מחפש למצוא לי סימנים, אולי את היית או סימן מלמעלה. חברים, לא רע. יפה, אנחנו אוהבים את המאמץ, ואנחנו עכשיו נצא לאחרות והחלטות ודיונים. אז חכו לנו בחוץ. אתם תחכו לנו בחוץ, ואנחנו מיד נקרא לכם כדי לשמוע את התוצאות. טופ פרויקטורים יקרים, הייתה קבוצה יחסית חביבה, התאמצו, נלחמו עד הרגע האחרון. יש פלוסים, יש מינוסים, ויש קונצנזוס לפחות על שני אנשים, נראה לי. גם דניאל הייתה מצוינת. מעולה. וכמובן, שחר. שחר, מעולה. ששמתם לב, הוא עשה פה הרבה דברים שלא ציפינו ממנו, והוא ללא ספק עבר את השלב הזה. נכון, אני רוצה לדבר על רוני. בואי. רוני הייתה הבטחה מאוד גדולה באודישן הראשון. בוא נגיד שאם הייתה מגיעה היום פעם ראשונה לאודישן, אני לא הייתי יודעת שהיא יודעת לשיר. כן, היא סגרה את הפה. ברגע שהתחילה לרקוד, היא פשוט סגרה את הפה. זאת אומרת שאנחנו שאלנו, את חושבת שתהיי מסוגלת להתמודד עם החלק של הריקוד? היא אמרה, כן, כן. חבר'ה, בסופו של דבר אפשר להריץ את הבחורה גם על זה שהיא החליטה לבוא לפה היום, למרות שהיה ברור לנו, ואולי גם לה, שבריקוד היא תהיה פחות טובה. טוב, בוא נעבור לדבר על יצחק. אני מת עליו. מת. מת עליו. אני חושבת שהוא קצת אנמי. לא. כאילו, הוא זמר טוב. הוא זז טוב. אין שם אקשן. מורל. מורל. אני מתה עליה. גם אני אוהב. אני באודישן לא, הראשון לא ממש התחברתי אליה. היום היא הייתה הרבה יותר פשוטה, ופחות עם אף למעלה. תראו, אני לא שמתי לב אליה, היא נעלמה לשנייה, חזרה. לא שמתי לב אפילו, כלום. מבחינתי קצת... לא, יש לה, אני חושב שכן יש לה איזו איכות מסוימת כזו שהיא כן יכולה להתבלט. אוקיי, מור. נראה לי סוג של לידר, תדעו לכם. הוא מאוד כישרוני, באמת, הוא עשה יופי של עבודה בשני האודישנים. אבל חסר הגלם וחסר ה... נו, אבל אנחנו נעשה אותו גלם. זאת השאלה שלי, אתה באמת חושב שאפשר? אנחנו נקרא בינתיים לחברים, כדי לספר להם על התוצאות. חברים יקרים, חברות יקרות, באמת התאמצתם והשתדלתם והבאתם לבמה תוצאה יפה, אבל באמת שאין לנו מקום לכולם. אני לא אמתח אתכם עוד הרבה. מור, בוא, קח צעד אחד קדימה. היה לנו מאוד כיף להכיר אותך, וגם אתה עזעת והתאמצת. עמדת בחלק מהסטנדרטים הדרושים, אבל כרגע, לצערי, לא תוכל להמשיך איתנו בפרויקט. אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה ותודה רבה. קצת ברסה, חבל, יכול להיות כיף מאוד. וולט דיסני אמר פעם, אם אתה יכול לחלום על זה, אתה יכול גם לעשות את זה. מקווה שנתראה בעתיד. רוני, צעד אחד קדימה, בבקשה. תשמעי, רוני, כפי שהיה באודישן הקודם, כולם פה מסכימים, את זמרת מהממת, אבל מה שקרה היום על הבמה הוכיח לנו שבשנייה שהתחלת לרקוד, הפסק לשיר, לצערנו, באמת, לפרויקט הזה ספציפי. אני לא יכול לקחת אותך, אנחנו לא יכולים להמשיך איתך, אבל אנחנו כולנו מצדיעים לך פה באהבה. תודה. אני לא חושבת שלא עברתי בגלל שאני לא זומרת טובה, אלא בגלל שמשהו שם לא יסתדר. בסדר, אבל זה לא סוף העולם. אני אמשיך לעשות מוזיקה. יצחק. דניאל, שחר, מורל. ארבעתכם מוכשרים מאוד. אתם יודעים שאין מקום לכולם בשלב הבא, ולכן תצטרכו להצטופף. כי ארבעתכם עברתם לשלב הבא.
עדיין עליי. אני לא אגיד שהייתי בטוחה בעצמי שאני עוברת, אבל אני מרגישה שאני שייכת לטובים. אני מרגישה שיש לי מקום. רוני! אני אשכרה עברתי, אני לא האמנתי. וואו, אני לא מאמין. אני פשוט לא מאמין. ברגע שאתה שומע את הכן, זה סיפוק ונחת, ואני כאן. קודם כל, בסה קצת, כי לא עברתי. אבל אני לא אגיד לך שהייתי, הרגשתי מופתע או שזה בא לי כשוק. אני מרגיש קצת פספוס. מרגיש שלא הבאתי את עצמי מספיק לידי ביטוי. לפני שבוע לא דמיינתי כאילו שהיום אני אעמוד פה, ככה אדבר אחרי שעברתי כבר שני שלבים. באיזשהו מקום קצת מאכזב, אבל שוב, תמיד, תמיד יהיה משהו חדש ותמיד יהיה משהו אחר. אז נשאר עוד אודישן אחד אחרון, והם מריחים כבר את הסוף, והלחץ.